אוקיי, אז יום טוב לכולם. שמי משה גולן, אני יושב ראש אילם. אני מתכבד לפתוח את יום העיון הזה, שבו נשמע מפי מיטב החוקרים את מה שהם מכונים בשם המוסתערבים. לא מסתערבים, אלא מוסתערבים. יש לנו יום מלא וגדוש וגם איחור קל, על כן אני מבקש להקדים בשתי הערות קצרות על למה עכשיו ולמה אנחנו. למה עכשיו זה אולי די ברור, כאשר ישראל מותקפת צבאית והציונות מואשמת כתנועה קולוניאלית, יש מקום לשיח פנימי בתוכנו על הקשר שלנו על הארץ הזו. לכאורה אין טענה מופרכת יותר מהטענה הזו, כאשר היא מופנית כנגד עם ששב למולדתו ההיסטורית מזה 3,300 שנה. אבל היא קיימת ולא צריך להתעלם ממנה. גם כאשר היא מופנית כלפי עם שהזיקה שלו לארץ ישראל היא קדומה, רציפה, מתמשכת ומעולם לא פסקה. ולמרות שהיא באה לידי ביטוי בקשר הנפשי העמוק של היהודים כלפיה, היא הייתה תמיד חלק בלתי נפרד מן התפילה היהודית ומן ההגות היהודית, והארץ זכתה במעמד הלכתי גם לאחר שגלו ממנה. לארץ ישראל ולשיבה אליה יש מקום מרכזי בהוויה וביצירה היהודית מסוגיה. ועל כן יום העיון הזה מוקדש למוסתערבים שמשמשים לקשר הזה עדות חיה. עדות חיה לקשר הזה של העם היהודי למולדתו ההיסטורית. ומדוע אנחנו, העמותה הישראלית לחקר שושל משפחה, אנחנו מכיוון שהסיפור של המוסתערבים הוא סיפור משפחתי, שהמחקר אודותיו עושה שימוש בכלים גנאולוגיים. העמותה הישראלית לחקר שושל משפחה פועלת להנחלת המחקר המשפחתי, ומציעה כלי מחקר לציבור שמעוניין לחקור את תולדות המשפחה. הכלי המרכזי לעניין זה היא המדרשה לחקר שורשי משפחה לחיפוש קרובים שהקמנו, שמציע לציבור כלי מחקר ומלמד דרכים מושכלות לחיפוש מידע על תולדות המשפחה. בשבוע שעבר סיימנו את מסלול המתחילים, ומיד אחרי חגי תשרי מתחיל המחזור השלישי של מסלול המתקדמים. ואני מזמין את הציבור, את כל הציבור ואת הציבור שנמצא פה, להיכנס לדף המדרשה, להתרשם ולהירשם. עכשיו אני מבקש להזמין את המרצים.